אני גיל, צלם, ועובד בסטודיו גברה, מלמד, מרכז קורסי חבר'ה וקורס מושלי שנה א'. הגעתי לקורס יסודות, בעצם יודע, זה אז קורס יסודות של 32 מפגשים, דומה בעצם ללימודי שנה א' שיש היום בסטודיו. דובי פיינר היה מורה, אבל אני ממש זוכר את כמה הוא הדגיש וכמה הוא שלח אותנו לחפש את האורות והצללים. אני ממש זוכר שצילמתי אז חתול שחור ואת הצל שלו על המרצפות הלבנות בסוזן דלל. ואני חושב שמאז העיניים שלי לא מפסיקות לחפש את זה בעצם, בצורה כבר הרבה יותר משוכללת, אבל זה אותו הדבר. צריך לעשות רק דבר אחד בשביל לצלם טוב ויפה, וזה לצלם. כי המון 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 אני פוגש אנשים שמתלהבים ורוצים ומפנטזים את המשהו הזה הבלתי מושג, אבל עוד אין להם את המקום הנכון, והם לא קמו בשעה הנכונה או את העדשה הנכונה ואת הציוד הנכון, והם לא נמצאים בארץ הנכונה. כל הזמן הסברים למה הדבר הכל כך יפה הוא לא בהישג ידינו. פשוט צריך לצלם עוד ועוד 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 ועוד.